אחר יצחק וטליה עם אף השם מקום דמם. אנחנו היום נמצאים בשבעה לחודש החמישי. תראו בפסוק בספר מלכים שבשבעה לחודש נשרף בית המקדש, ובפסוק בירמיהו כתוב שבעשור לחודש נחרב בית המקדש. הגמרא בתענית שואלת את זה, ועוד רגע נגיע לתשובה. אבל לפני זה יש דבר מאוד מעניין, שבמשנה מסכת תענית זמן עצי כהנים והעם תשעה, שמתוכם יש בשבעה בו באב וגם בעשרה בו. יש זמן עצי כהנים. זמן עצי כהנים זה שמביאים עצים למערכה, ושני התאריכים שנקבעו כיום טוב לדורות יש שמונה משפחות שמתוך תשעה תאריכים יש להם, שמונה משפחות שיש משפחה אחת שחוזרת על עצמה, אבל גם בשבעה בו וגם בעשרה בו יש משפחות, וזה בדיוק שני התאריכים שהפסוק אומר, שהפסוק אומר שזה הזמן של החורבן בית המקדש. אז מה התיקון של החורבן בית המקדש? זה זמן עצי כהנים. אומרת הגמרא שבשבעה לחודש נכנסו הגויים להיכל וקלקלו והרסו, שברו מה שעשו שם, ובתשעה לעת ערב הציתו את האש, נאמר אוי לנו כי פנה יום כי נטוצי לירב, ועיקר השריפה הייתה בעשור לחודש. לכן הפסוק מצד אחד אומר שבעה לחודש, מצד אחד אומר בעשור לחודש. אבל כיוון שתחילת השריפה הייתה בתשעה לחודש, אז אנחנו מציינים את זה כל השנה בתשעה באב. אבל יש בדעה בירושלמי שאם הייתי באותו דור, רבי יוחנן אומר, אני הייתי קובע את הצום בעשור לחודש. ולמעשה השנה באמת נקבע צום בעשור לחודש. יש כאלה שרוצים לומר על פי זה שבאמת שהצום השנה זה לא נקרא צום תענית נדחה, אלא זה צום שבזמנו בעשור לחודש. לא ניכנס, זה כבר שאלות הלכתיות, אבל רק להתבונן בנקודה הזאת שהיום זה יום שבו כבר הגויים נכנסו לפה, הרסו ושברו, היום שבו מתחיל האבל. אבל ביום הזה גם יש גם את ההפך של זה. בשבעה לחודש יש קורבן עצים, יום של התיקון. היום זה יום של התיקון של החורבן, וגם עשור לחודש זה יום של תיקון של החורבן. לכן בני שנאה בני בנימין, שזה ביום ראשון, זה עשור לחודש, אבלעזר בצדוק היה מצאצאים שלהם, והוא כשתשעה באב היה נדחה, הוא היה צם רק חצי יום, הוא אומר זה יום טוב שלנו, אי אפשר לצום, אפילו אחרי החורבן. נשאר לדעתו, יש מחלוקת תנאים, נשאר לדעתו העניין הזה של זמן עצי כהנים. גם אנחנו היום, בשבעה לחודש, אנחנו נדע שהתיקון שלנו, ההיפוך של החורבן, אנחנו הדבר של ההפוך של החורבן, זה התיקון של להתכונן למקדש. עצי כהנים זה ההכנה לצורך הקורבן, וגם החלק שלנו וההכנות שלנו אנחנו עושים לצורך המקדש. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה באמת מההתכוננות הזאת, עם ישראל שמגיע לפה להתעורר לבית המקדש, וכל העצים שנמצאים פה מסביב, זמן עצי כהנים. אנחנו צריכים להוריד את כל העצים פה, בהר הבית לא צריך להיות עצים. צריך פה בניינים של בניין המקדש ולשחות ודברים, לא צריך להיות פה את כל העצים, שנזכה להוריד את כל העצים, ועצים טובים גם להשתמש בהם למערכה. אמן כן יהי רצון.